היה בן אדם אחד בירושלים, הביא ילדים לעולם עם אשתו, גידל אותם, טיפח אותם, קילח אותם, הלביש אותם, דאג להם. אבא הכי טוב בעולם. הכל הם היו בעולם שלו. עשה בשבילהם הכל, שלום, תקשיב, אהוב שלי. איזה אבא, איזה אמא. אבל האבא הזה מספרים עליו, היה אבא מיוחד. הוא תמיד שהיה לו 200 שקל בכיס, הוא היה אומר, אני מעדיף לתת לילדים שלי ולא לי. נכון, יש לי נעל קצת ישנה, משופשפת, אבל אני מעדיף לקנות להם ולא לעצמי. למה הם שיהיה להם חדש? כך הוא היה כל החיים שלו. ולימים הוא גידל את הילדים שלו בתפארת גדולה, באדר גדול. והוא היה אדם פשוט, ענב. וככה הוא התבגר, גידל את הילדים, הם כל אחד הלך לדרכו. ונתן להם הכל. הכל מהכל. הכל עשה למענם. והוא, כדי להגיע מקום מקום, היה נוסע באוטובוסים בירושלים. הוא לא היה מטריד אנשים, לא היה מתקשר לילד, בוא קח אותי, אני צריך זה, אני צריך אותו. אף פעם. היה כזה אדם, ענב, פשוט, שקט, לא משגע, לא מפריע, חי את החיים שלו בשקט. אבל אצלו כל החיים היו הילדים שלו. מה אתה צריך כך? מה אתה רוצה כך? מה יש לי, אין לי, אני אתן לך. אני העיקר שיש לך חיים של אבא. ככה היה. והילדים שלו לימים גדלו, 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 השתבח שמך לעד. וקצת השתבח שמו לעד, גם התעשרו. האח הגדול התעשר, האח הקטן, כל הילדים הסתדרו, ברוך השם, והוא, איך מספרים עליו? חיוך שלו יורד מפניו. שהשתבח שמו לעד, מסודרים ילדיו. הכל, הילדים סודרים, השתבח שמו לעד. אבל מספרים לי שיום אחד, יום אחד תקשיבו, יום אחד היה מישהו שאהז, אמר לו, אבא לפלוני, אני יכול לשאול אותך שאלה חצופה, קצת עזה? אמר לו, שאל בני. אמר לו, אבא לי, אתה לא תיפגע? אמר לו, מה יש לי פגע? אני כל כך, אני כל כך חיים אלה כאלה, מה יש לי כבר? אני כל כך פגוע, או מה יש לי פגע? למה אתה פגוע? אמר לו, חיים כאלה, ככה זה, אתה יודע. ככל שאתה יותר טוב, עושים לך יותר רע. אמר לו, אני יכול לשאול אותך שאלה בלי שתיפגע? אמר לו, תראה, אני לא יכול להגיד לך בלי שאני אפגע, אבל תשאל חיים שלי, מה אני אגיד לך? אמר לו, איך אתה מסביר את זה? אמר לו, איך אני מסביר מה? איך אתה מסביר את זה שהבן שלך הגדול נוסע על וולבו? הבן שלך הקטן על BMW? והבן שלך אמצעי על מרצדס? ואתה בא לנוסע באוטובוסים, איך אתה מסביר את זה? התחיל לבכות. אמר לו, אני אמרתי לך, סליחה, לא התכוונתי לפגוע בך. אמר לו, לא, לא, הכל בסדר. אמר לו, אבל אפשר לקבל תשובה? אמר לו, ברור, בן שלי. אמר לו, מה התשובה? איך אתה מסביר את זה? אמר להם, להם יש אבא, לי אין אבא. להם יש אבא, לי אין אבא. אתם יודעים מה המוסר השכל? שבחיים אף אחד לא ידאג לך, רק אבא שלך. ואם אין לך אבא, תשכח שמישהו ידאג לך פעם בחיים שלך. תזכרו את זה. יש כאלה שחושבים שהחבר שלך ידאג לך בשעת צרה. יסגור לך את המינוסים בשעת קושי. ימכור את הבית שלו בשבילך. לא חיים שלי, לא. יש רק אחד שייתן לך לנסוע באוטו בזמן שהוא נוסע באוטובוס. הוא ילביש אותך והוא מוכן להישאר בזמן הזה ערום. הוא ייתן לך לאכול והוא מוכן להישאר רעב. הוא מוכן אפילו לתת לך לחיות בזמן שהוא מוכן למות. אל תשלו את עצמכם כפרה עליכם. זה רק אבא. תזכרו את זה. שאם אתה יש לך רכב, תדאג שלאבא שלך יהיה רכב לא פחות טוב משלך. שאם אתה יש לך בית, תדאג שלאבא שלך יש גם בית משלו. היום יש אנשים שיש להם בית משלהם ולאבא שלו אין בית. אבא שלו עדיין משלם שכירות. תפתחו את העיניים.
תחשבו על זה. אלה שגידלו אותנו, שילמו עלינו, הלבישו אותנו, יאכילו אותנו, קילחו אותנו. אלה שאמור להיות להם נחת מאיתנו, הם מוטרדים כל חודש לשלם שכירויות ושלנו יש בית. לא יהיה קל בעיניכם הדבר הזה. לא יהיה קל בעיניכם המחשבה הזו. מי שיש אהבת תורה, איך אמר הרב מצאנז, לא יכול להיות אדם שהתורה בלב שלו, אם אין לו את המצווה החשובה ביותר בתורה, וזה כיבוד אביהם. אתה לא יכול להיות בן תורה אמיתי, אם אין לך כבוד לאבא ואמא שלך. אם אין לך אכפתיות מאבא ואמא שלך. אם אתה לא דואג לזוג הזה, שכל החיים דאג לך,